היום הגמרא אומרת שמי שאומר אשרי יושבי ביתך שלוש פעמים ביום מובטח לו שהוא בן העולם הבא. הרי אנחנו אומרים אשרי יושבי ביתך בפסוקי דזמרה, אנחנו אומרים אחרי תפילת 18 אשרי יושבי ביתך, ואנחנו אומרים בתפילת מנחה. אז היום הגמרא אומרת לנו, מה זה הגמרא? רבי אלעזר בן רבי בשם רבי אבינה. בוא נראה את זה בפנים שהשיר יהיה לי, לי נשמע סביר מהירי רב שלויים בן רבי יוין. אומר רב לא זור במסכת ברוכס דף ד' עמוד בייס. אומר רב לא זור, אומר רבי אבינה. אומר רב לא זור, אומר רבי אבינה. כל אימר תילו לדובין בכל יוין. כל מי שאומר תילו לדובין דבר ממחו. אלוהיקאי המלך. שלוש פעמים בכל יום, שלוש פעמים. מי שאומר שלוש פעמים. אם פספסתם וככה רצתם אחרי תפילת 18, ככה גלגלתם את התפילים מהר, זה לא, הוא אומר שלוש פעמים. אומר לי רדים לפעמים, עוד הפעם, אומר רב לא זור, אומר רבי אבינה, כל יום יותי לא לדומין, בכל יום שלוש פעמים מובדח, לא משום אלוהי, לא מבור. מה איתה עם, הנה, במשום דעת, יהיה באלף בייס, אם בגלל שזה מופיע באלף בייס, אני יודע שעשים מדורך, הגם שעשים מדורך מתחיל באלף בייס. אלא משום דעיז בי פויסח סרדכו, שכתוב שם פויסח סרדכו מסביע על כל חגות סרדים, שאנחנו מבינים את השבח שהוא מכין את המזון לכל הבריאות שלו. אלא משום דעיז בי טרטה, יש בזה גם וגם את השילוב של הדברים האלה. כן?